אהלן, אני דוד, צלם וידאו, גר בברלין כבר שנה וחצי, ומאז שהגעתי לעיר אני רק שומע כמה שברלין היא תענוג, וכמה שבברלין החיים נדירים, וכמה שהקניות פה זולות, וכמה שיש פה מועדונים פסיכיים, וכמה שהחיי לילה פה הם מטורפים, וכמה שהכל פה מדהים, וברלין היא הדבר הכי טוב בעולם, וזה הכל נכון. ברלין היא מדהימה, יש כאן המון הזדמנויות והמון מסיבות ופארקים, חופש, ואירופה פתוחה בפניך, וכל העולם מדבר על ברלין, וכל העולם מגיע לברלין, וזה קרוב לארץ וזה זול, והדירות כאן, חלקן, הם באמת, אפשר לקנות אותן. זה נכון, באמת, יש כאן המון יתרונות, אבל יש פה גם חסרונות, לצערי. ברלין קרה בחורף, כאילו טמפרטורה סביב האפס, מתחיל להחשיך משעה 4, אם אתה גר בקויצברג או בנויקולן של רובעים שהם זולים יחסית בתוך העיר, השפה הטורקית והערבית זה משהו ששומעים ברחוב, לא רק, אבל שומעים את השפות האלה לא מעט, פשוט צריך להתרגל ולדעת את זה. וככה זה. אז איפה כל הישראלים? כאילו ברלין הרי מלאה בישראלים, נכון? יכול להיות. אני באופן אישי לא פוגש אותם כל כך. יכול להיות שהם מתחבאים כל פעם שאני מגיע, זה משהו שאני חושד בו, או שהם נמצאים בסיורים של גיא גרוס, או בספרייה העברית, או בפריימרק, או בחומוס אנד פרנדס. רוב החברים שיש לי הם טורקים, או גרמנים, או חברה שלי קוריאנית בכלל. הבירוקרטיה. בכל מקום, בכל פינה, הרבה בירוקרטיה, כל דבר שאתה רוצה לעשות. יש מסמכים שצריך לדעת לקרוא בגרמנית וסעיפים. אתה לא ממלא את אחד הסעיפים, הפקידים יכולים לשלוח אותך הביתה, והם לא נחמדים והם לא עוזרים, וזה מבאס. ומעבר לזה, השפה הגרמנית היא מסובכת. אני לומד אותה כבר שנה וחצי, על האיסטר, שנה וחצי, ללמוד שפה. ועדיין יש לי חצי שנה בערך עד שאני אצליח לעשות את הבחינה לאוניברסיטה, לקראת המאסטרס. זה חתיכת עצם בגרון. עכשיו, מבחינת עבודה, ברור שאפשר גם לעבוד באנגלית, או whatever, בתור שוטף כלים, או בתור מלצר, או בתור דוג ווקר, או בתור איש מחירות, או בתור הבטחה. אם אתה או את עושה את אחד מהדברים האלה בכיף, אז welcome. תוכלו למצוא את זה גם כאן ובשפע, בטח. אבל אם אתם מכוונים לאיזשהו מקום אחר, אז וואלה, השפה היא תהיה חתיכת מכשול בפניכם. כדאי לדעת את זה. אני באופן אישי הייתי ממליץ לכם לעבור לברלין, רק אם יש לכם לפחות, אחד משלושת הסעיפים הבאים. התנאי הראשון זה עבודה מפציצה שאתם יכולים לעשות אותה או משלט רחוק, אבל הכל קורה דרך המחשב, דרך האינטרנט, אז אין בעיה, בטח תוכלו לעשות את זה גם כאן, או לחלופין שיש לכם עבודה שהיא נחשקת מספיק, כמו מהנדס או מתכנת, או בונה אתרים, או איש סטטיסטיקה או whatever, כל דבר שהוא טכני וקשור למספרים. כאן יהיה נחוץ, קרוב לוודאי, והסיכויים שתוכלו להסתדר עם אנגלית הוא כמובן גבוה יותר. תנאי שני, שזה ידיעה בקריאה, כתיבה ודיבור. אתם צריכים להתחיל לחתור במעלה הזרם, וכדאי שתדעו מה שהמקומיים מדברים, זה נשמע משהו שאפשר לזרום איתו, אבל יש הבדל בין דיבור בסיסי של להזמין במסעדה לבין לשלוט במה שקורה ברחוב. ואם אין לכם לא את א' ולא את ב', אז אנחנו מגיעים לתנאי שלישי, שזה דרכון גרמני. ולמה? כי זה מאפשר לכם ללמוד עד רמה ב1, וגם מאפשר לכם לקבל תמיכה מהעירייה, שזה אומר בעצם תמיכה כלכלית עד שתמצאו עבודה, שזה מאוד מאוד חשוב מעבר לקיום שזה נותן לכם. זה גם נותן תחושה שלמישהו פה אכפת, וזה מאוד נחמד וזה מחמם את הלב, דוגרי. יש לי חבר, כמוני בוגר האקדמיה, בסוף הלימודים הוא המשיך להכשרה נוספת בתחום טכני שהוא רצה להתמקד בו. לאחר מכן הוא הגיע לפה לגרמניה עם דרכון אירופאי, לא גרמני, במחשבה להתמחות בתחום שאותו הוא למד. בסוף קורס האינטגריישן שאותו הוא קיבל מהעירייה, עד רמה ב1, בחינם, הגרמנית שלו הייתה סבירה, אבל לא טובה מספיק בשביל לעבוד באופן שוטף בגרמנית, באופן טבעי, והוא תוך זמן קצר מצא את עצמו, זאת אומרת, הוא קיבל איזושהי תמיכה מהעירייה, עד כמה שאני זוכר, אבל זה לא הספיק להרבה זמן, ותוך זמן קצר הוא מצא את עצמו מחויב לעבוד במשהו בשביל להתקיים, אז הוא התחיל לעבוד בהבטחה בחברה ישראלית, שזה באמת אחלה, אבל ברגע שעובדים בלילות לא נשאר זמן ממש לכלום, וכעבור שנה שבה הוא עשה לא מעט 12-12, הוא פשוט חזר לארץ. כאילו כמה אפשר.
לפני זה הוא ניסה לעבוד בשירות לקוחות של אחת מהחברות שמציעות עבודה, מאפשרות עבודה לשוק הישראלי ההולך וגדל, אגב, אבל לא צריך להתקבל, למרות כל הרצון הטוב שלו, והיה הרבה, ולמרות המאמצים שלו, שהוא השקיע כמה שהוא יכל בשביל לשכנע אותם לקחת אותו, אבל משום מה הם בחרו שלא. כאילו, יש להם היצע ויש תחרות, והם עושים מה שבא להם. כן, זה ככה. מה שמביא אותי לתנאי 4. כי בכל כלל יש יוצא מהכלל. אם יש לכם איזשהו חלום, או איזשהו תואר שאתם נעולים עליו, או רעיון שלדעתכם הוא הצליח דווקא פה בברלין, אז בטח תעשו את זה. אני מכיר כמה כאלה שכבר באו לכאן באמת בלי כלום. בלי כלום. כאילו בלי כסף, בלי דרכון, בלי שפה, בלי שום דבר. והצליחו ממש מאפס לטפס ולהצליח, למרות שזה לקח להם הרבה מאוד זמן, והרבה תסכול, ועבדו בעבודות הכי שחורות והכי מגעילות והכי ניקיוניות שיש בעולם. בסוף הם הצליחו, והם הגשימו את מה שהם רצו, ועכשיו הם מאושרים. אז Welcome to Berlin. רק שימו מעילו סוודר, כי גם אם חם בלב, וואלה, קר פה בחוץ. קר. יש לי קרח מתחת לבית, אוקיי? קר. אז אני הייתי דוד, ותודה שצפיתם. יאללה ביי.